הצבא המצרי והסורי עומדים לתקוף ולפתוח במתקפת פתע על ישראל לפנות ערב. ההתקפה תיפתח בעת ובעונה אחת בחזית סואץ ובחזית הגולן. זוהי ההתראה שהועברה לקהילת המודיעין והדרג המדיני של ישראל ביום שבת בוקרו של יום כיפור, ששינתה את הקונספציה ששלטה עד אז בקרב רוב הדרג המודיעיני והביטחוני של ישראל. סבירות נמוכה למלחמה הייתה התזה ששלטה, אבל אז הגיעה הידיעה שהתבססה על מקור מודיעיני של המוסד שכונה המלאך, והיא שגרמה לדרג המדיני להבין, המלחמה תתחיל היום ואנחנו איננו מוכנים. מקור טוב שהיה לנו, שהיה אשרף מרואן, ממנו יכולנו לדעת הסכמים על מה יגיע, למה מגיע וכדומה. המלאך הוא חתנו של מי שהיה נשיא מצרים עד 1970 נאצר, ואחר כך יועץ קרוב של הנשיא סאדאת שכיהן באותם ימים. שמו המלא היה אשרף מרואן. כל הדואר שמועבר לנשיא סאדאת עובר דרכו, הוא מגיש ידיעות מכל מנגנוני המודיעין לנשיא, וגם מעביר הוראות מהנשיא לכל מנגנוני השלטון. נכתב בתיק הסוכן שהוכן עליו בתום סבב הפגישות הראשון. ההצצה הזאת אל מאחורי הקלעים של הרגעים הדרמטיים של מלחמת יום כיפור היא רק חלק מהמסמכים שחושף היום המוסד לציון 50 שנה למלחמת יום כיפור. מערכת היחסים בינינו, אף כי הוא היה מצרי ואני הייתי ישראלי והוא היה כן או לא נאמן לארצו, אבל אתם לא חושדים בי, אני הייתי נאמן לארצי, אבל הייתה בינינו בכל זאת איזו מידה של ידידות. המסמך המרתק ביותר שנחשף היום הוא תמלול השיחה בין אשרף מרואן לבין ראש המוסד צבי זמיר, שעות אחדות בלבד לפני תחילת המלחמה. זה היה ביום חמישי. קיבלתי את השיחה ואז הוא אומר לי, יש הרבה כימיקלים. אני רוצה לראות את ראש המוסד מחר. ביום שישי 5 באוקטובר 1973 נפגשים בלונדון אשרף מרואן וצבי זמיר. שואל אותו ראש המוסד, מה אתה יודע על הסכם האיחוד המשולש? מצרים, לוב וסוריה. אז הוא אומר לו, מה זה מעניין אותך עכשיו העניין הזה? יש מחר מלחמה, אתה יודע? בוא נדבר על המלחמה, אומר מרואן. מה בעניין המלחמה? שואל אותו צבי זמיר. מרואן עונה, יש 99% סיכוי שהמלחמה תתחיל מחר בשבת. מדוע מחר? כי כך הבנתי, זהו יום חג אצלכם. היא תתחיל בו זמנית משני הצדדים, המצרי והסורי. יהיה תרגיל צבאי גדול ויגזר ממנו מלחמה. ואם זה לא יתחיל מחר, מתי זה יתחיל? שואל זמיר. אם לא מחר, אז מחרתיים, עונה לו מרואן. מדוע אתה אומר לי שיש סיכוי של 99% שהמלחמה תתחיל מחר ולא 100%? כי מהניסיון שלי עם הנשיא, הוא יכול לשנות את דעתו גם כשאצבעו על הכפתור. הוא אמר לי, תראה, הוא כמו מנצח במקהלה. סאדאת. הוא יכול גם לעצור את זה. מה התוכנית למלחמה? שואל זמיר את מרואן. להפר את הפסקת האש על ידי ארטילריה וחיל האוויר, ואחר כך לצלוח את התעלה. הכוונה לתפוס שטח שלא יותר מ10 קילומטרים. הסורים יכבשו ככל שיוכלו. ומה יהיה לאחר שתגיעו לעומק של 10 קילומטרים בסיני? שואל צבי זמיר. נחכה למהלך מדיני. אם לא, ננסה להתקדם הלאה. לכמה זמן מתוכננת המלחמה? שואל זמיר את המלאך. מרואן עונה לו, הנשיא מתכנן מלחמה ארוכה. عبرت قواتنا بعمل بطولي عسكري فذ حقيقة شهد به الكل. عبرت القناة. והשיח על המלחמה נמשך. האם אתם בטוחים שהסורים ילכו איתכם? הנשיא בטוח שאסד ילך איתו, כי לדעתו זו ההזדמנות היחידה שלו למלחמה. המטרה שלהם היא לכבוש את הגולן. האם הירדנים השתתפו? שואל זמיר. התשובה, לא. רק המצרים והסורים, אומר מרואן. ועכשיו השאלה האחרונה, לאיזו שעה מתוכננת המלחמה? שבת בערך בשעה 4. אמר לו המלאך די בעצב, איך זה שאתם לא הייתם מוכנים? איך זה שחשבתם שאנחנו לא נתקוף אתכם? הרי סיפרתי לכם את הכל. הפגישה ששינתה את הקונספציה נמשכה כ2.25 שעות. בסיום הפגישה, בשעה 2:40 לפנות בוקר, מתקשר זמיר לעוזרו פרדי עיני ומכתיב לו הודעה מקודדת. בכל זאת, החברה עומדת לחתום על החוזה היום לפנות ערב, ובמילים אחרות, המלחמה תתחיל היום ביום כיפור.